לצלם. מצלמה נסתרת. קוראים לי דשה ואני עושה מצלמה נסתרת. לא, זה לא הולך ככה. מה אתה מבין רגע? כי כולם כבר בים. זה לא עובד, זה עזבי, זה לא רוסיה. כל דבר מרוסיה הוא יפני, אז לא עובד. מה? אל תחשבי, זאת רואים? אוקיי, עכשיו ילדים אסור להסתכל. חיביתי, זהו, חיביתי. אם תקבלי איי, טוב, זהו, זה נגמר. אז יאללה ביי, מכוערים, אתם מכוערים. סתם, יאללה ביי ממושים, תהנו. תחפשו אותי בפייסבוק, מישל גיטרמן באנגלית, ואותה דשה סביילי באנגלית. בעברית, המפגרת. אנגלית!